אתה יודע, שבן אדם שהוא מוכר וכאלה, ואז הוא חושף את זה בצורה הזאת, זה עוד יותר לא פשוט, כי זה מעצים את החוויה הטראומטית. באמת נאחל בהצלחה לשניהם. כן, טוב. ולסיים, מסתובן? כן. אז לסיים רק מרובים עם כוכבים, שיצאו סרטקת סביב הסרטון, של אנה אהרון ומהירה לשחקן בשם ארצ'יו, לאחד הרקדנים בשם ארצ'יו,